שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע מסכת ברכות, שיעור מספר 36 במספר, דף חבב עמוד א', היכן שכתוב כמה ירחיק מהן ומן הצואה 400. היום בעזרת השם אנחנו נסיים את הלכות ההרחקות מהתפילה, כל ההלכות האלו, ואנחנו בעזרת השם עוד מעט נתחיל את הפרק הרביעי של מסכת ברכות, תפילת השחר, שבו אנחנו נתחיל לדבר על התפילה, זמני התפילה, מי תיקן את התפילה, תשלומים, כל הדברים האלו. מאוד מעניין. טוב, אז הגמרא אומרת, למדנו במשנה, הגמרא מצטטת את המשנה למעלה, כמה ירחיק מהם ומן הצואה 400. מהם הכוונה מימי רגליים, כן? אז הגמרא מביאה את הפרטי דינים. אומר רובי, אומר רב סחוי, אומר רב הונה. לא ישנו אלא לאחוריו, שמי רגליים או הצוע נמצא לאחוריו, אז מספיק 400, אבל אם הם נמצאים לפניו, מרחיק מלוא עיניו, אז שלא יכול לראות את זה כבר. חידוש, וכן לתפילה, לא רק לקריאה שמע, גם לתפילה הדין הוא כך, שאם זה לאחוריו מרחיק 400, אם זה לפניו, צריך כמלוא עיניו. הגמרא מקשה על כך מדברי רב חסדא, איני זה, האם באמת ככה זה? ואמר אפרם בר פאפה, אמר רב חסדא, עומד אדם כנגד בית הכיסא, כן, בריחוק של 400, כביכול, ומתפלל. עכשיו, בן אדם שעומד כנגד בית הכיסא, וכביכול הוא עומד כנגד הצואה, בית הכיסא בדרך כלל יש צואה. אז מה כתוב פה? שמספיק... שמספיק 400, אפילו שזה מלפניו. מתרצת הגמורה, אוכל במה יסקינן. בדברי רב חסדא במה מדובר, במה אנחנו עוסקים. מדובר כאן בבית הכיסא שאין בו צואה. פינו אותו מהצואה, עזוב, הוא לא, איך אומרים? לא בשימוש, לא בשימוש. ממילא שמה, אז אנחנו אומרים שהוא יכול לעמוד בריחוק של 400, אפילו שזה לפניו, ולא צריך להרחיק כמלוא עיניו. אבל כנגד צואה, מקום שיש בו ממש צואה, וזה אומר רב הונא שצריך כמלוא עיניו. מובן? כן, אבל מה אם יש קיר? מה קיר? הדלת מפרידה בין ה... לא, אם יש קיר זה בסדר, פה אנחנו מדברים שאין את הקיר. הבית הכיסא שלהם היה כביכול פתוח כזה, כן? טוב, אומרת הגמרא, אם יש לך קיר, קיר זה מפריד, זה לא משנה, קיר זהו, גמרנו. איני, איך אתה אומר לי ככה? איך אתה אומר לי שמדברים שם, איך אתה אומר לי שבית הכיסא שפינו אותו, הדין שלו שונה מבית הכיסא שלא פינו אותו? איך זה יכול להיות? ואמר רבי יוסף בר חנינא, והרי אמר רבי יוסף בר חנינא, בית הכיסא שאמרו שמה? שאסור לערער בו בדברי תורה, אף על פי שאין בו צואה. ובית המרחץ שאמרו שאסור לערער בו בדברי תורה, אף על פי שאין בו אדם. אפילו שאין בו אדם ערום כרגע באותו שעה. ממילא מה רואים? רואים שבית הכיסא שפינו, עדיין יש לו דין שבית הכיסא. אז איך אפשר להתרץ מה שתרצנו? ממילא הגמרא עכשיו מפילה את התירוץ הקודם, וחוזרת בה ומתרצת באופן אחר. פה מדובר, אלא אחי במה עסקינן, דברי רב חסדא שאמר שעומד אדם כנגד בית הכיסא ומתפלל, מדברים בחדתה, בית הכיסא חדש שבנו בית הכיסא ועדיין לא השתמשו בו בכלל, רק ייחדו אותו לבית הכיסא, כן? בנו בניין חדש, יש שם בית הכיסא ועדיין לא השתמשו בו. אבל כמה פעמים יוצא לעשות דבר כזה? מה להגיד בכלל דבר כזה? מעניין. בסדר, לא, אבל הוא אמר את ההלכה שלו ומישהו שם פספס את הפרט של... של הפרט. תשמע, נכון שזה דוחק, אבל יש לנו פה קושייה, שיש קושייה, אז אנחנו כביכול, אנחנו מנסים ליישב את דברי המוראים שלא תהיה מחלוקת. להגיד, הוא דיבר באופן כזה, הוא דיבר באופן כזה. סלחו לי שאני מצונן. אלא, בחדתה, כן? אחלה מהסקינה, בחדתה. אם אלה באופן כזה, אז מספיק מלו, מספיק 400, אבל אם זה בית הכיסא ישן שכבר השתמשו בו, אפילו שאם פינו מצואה, או אם זה צואה בלי בית הכיסא, צריך להרחיק כמלו עיניו, כמו שאמר רב הונא. שואלת הגמרא, אוי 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 אוי, ועמי באי לרבינה, הרי רבינה
רואים שהוא הסתפק בדבר הזה. מה הוא הסתפק? היא זמינו לבית הכיסא, בן אדם ייחד בית לבית הכיסא, ועדיין לא השתמש בו. מה הוא? האם יש זימון או אין זימון? האם ההזמנה הזאת מועילה שיחול על אותו מקום דין של בית הכיסא, אפילו שעדיין לא השתמשו בו, או שאין זימון ולא מועיל שהוא זימן את זה לבית הכיסא? אם אתם זוכרים למעלה, אנחנו גם הבאנו ספק בעניין הזה, מה זה היה שמה שדיברנו לגבי האם הזמנה מילטאי או לא? לגבי תכריכים של מת, האם ההזמנה מילטאי או לא, כן? אתה זוכר? אני זוכר שזה היה שם רובה. דענו אם הזמנה זה נחשב דבר או לא נחשב דבר. נכון? זה היה תכריכים של בית הכיסא? כן, עכשיו הוא מדבר על חדר בבית. לא, לא, הוא מדבר על ייחד מקום לבית הכיסא. שוב, אנחנו לא מדברים פה על השירותים שלנו, לא לשכוח. השירותים שלהם זה היה חור ברצפה והצועה נשארת שם. פה אנחנו נדבר תכף על השירותים שלנו, אנחנו תכף נוגעים בדבר, בסדר? השירותים שלנו תכף אנחנו נוגעים בעניין. אני רק רוצה להיזכר איפה נגענו בעניין של באדם עם הזמנה מילטאי או לא. אולי כבודו זוכר? איפה נגענו בעניין? לא. איפה שדיברנו על המתים שמדברים, אם הם מדברים או לא, אתה זוכר? אולי בהתחלה. כן, נכון, זה היה בהתחלה. דיברנו עם המתים מדברים או לא מדברים. טוב, לא בכל אופן, לא נתעכב על זה, מעיין, אבל היה לנו עניין שאנחנו הסתפקנו... טוב, אז בכל אופן רואים שמה? שרבינה מסתפק בעניין. אומרת הגמרא, כי כמי בא אלה לרבינה, לעניין מה הסתפק רבינה? אם ההזמנה מועילה או לא? למי כמלא לצלוי בגבל? לעניין לעמוד בתוך השירותים הזה ולהתפלל בתוכו? שאף פעם לא השתמשו בו. אבל לעניין של לעמוד כנגדו, לא. בזה הוא לא הסתפק, בפשוט הדבר שמותר לעמוד כנגד בית הכיסא חדש שלא השתמשו בו עדיין ולהתפלל. ולכן באמת אפשר להישאר עם התירוץ שלנו ולחלק ולהגיד שדברי רבונה שצריך כמלוא עיניו זה באופן שזה בית הכיסא ישן אפילו שאין בו צורה. ודברי רב חיסדא שאומר שלא צריך להרחיק מבית הכיסא, מדברים מבית הכיסא חדש, כמו שתירצנו. בסדר? אוקיי. Okay. בואו נסיים את הקטע של בית הכיסא. אומרו ואני בתי כיסא דה פרסה, אותם בתי כיסאות של הפרסיים. מה מיוחד בהם? שהם היו בחפירה. הם לא היו במקום, היה חפירה. עכשיו, הסוף של החפירה, מה שנקרא הביוף, היה מתרחק 400. עכשיו, בן אדם עושה צועה, יושב בחור, עושה צועה, איפה היה מתגלגל הצועה? רחוק 400 באדמה. תעלה של 400. כמו שלנו, שאנחנו מושכים את המים, שזה בעצם יוצא רחוק. אז עם אלה, מה הדין של הבתי כיסאות האלו? אף על גב דעית בהו צועה, כי סתומים דמו. זה נחשב כאילו החפירה סתומה ואין שם בית הכיסא בכלל. ולכן מותר לקרוא כשמה כנגד בית הכיסא כזה, אפילו אם אין שם ריח רע. אם אין שם ריח רע, סליחה. ככה אומר הראש. אבל התוספות בדף חפי עמוד א', כן? תסתכל רגע בתוספות בדף חפי עמוד א'. מה אומרים התוספות השני? ריח רע שאין לו עיקר. יש מפרשים בתי כיסאות שלנו בעומק, אם יש בהם מחיצה מפסקת, אבי כמו ריח רע שאין לו עיקר, כמו בתי כיסאות לפרסי אלה כמה. מתוספות משמע, שמותר לקרוא כישמה, אפילו אם יש בו ריח רע. אפילו אם יש בבתי כיסאות של פרסיים ריח רע, למה? כי זה נחשב ריח רע שאין לו עיקר, כי הצועה נמצאת רחוקה 400. הכל פנים, השאלה עכשיו המתבקשת היא מה? במחילה. סונן. השאלה שלנו עכשיו, מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? האם בתי כיסאות שלנו זה נחשב כמו בתי כיסאות של פרסיים או לא? אפילו יותר טוב. אפילו יותר טוב, למה? תסביר את סברתך. מה הם מורידים את זה? אין בהם ריח. כן, אבל מצד שני, יש פה סברה אחרת, משהו שלא חשבת. בתי כיסאות של פרסיים, איך שאתה יושב, קלק, ישר זה אף 400. לא נשאר אפילו רגע אחד שם. בתי כיסאות שלנו, אז שאתה מושך את המים, לפעמים יש 10, 15 דקות, 20 דקות. בתוך המים.
יש פה כיסוי של המים, אתה אומר, וראינו שמים זה נחשב כיסוי. יש בזה סברה. אבל באמת, מה הדין באמת בבתי כיסאות שלנו? האם אפשר לקרוא קריאשמע כנגדם, אם אין שם ריח רע או לפי תוספות, אפילו אם יש ריח רע? אז בזה יש באמת מחלוקת אחרונים, חשוב לדעת, כן? בתי כיסאות שלנו שמדיחים אותם אחרי עשיית הצרכים, אומר המנחת יצחק, שוט מנחת יצחק, חלק א' סימן סמך, הדין שלהם זה כמו בתי כיסאות דה פרסה, כמו שאתה אמרת. אבל שוט חלקת יואב, אור חיים סימן ב' כתב, שהבית הכיסא שלנו אינו דומה לבית הכיסא דה פרסה, למה? כיוון שהצועה שואה בו עד שמדיחים אותו. ממילא יש בזה מחלוקת אחרונים, כל אחד היושר בעיניו יעשה, כי זה באמת מחלוקת אחרונים. צריך להשתדל אולי, אבל בשעת הדחק רואים שאפשר. טוב, אנחנו סיימנו את העניין של בתי כיסא ושירותים וכו', שזה עניינים חשובים כמובן, אבל אנחנו עוברים לעניינים יותר פיקנטיים. עדיין לא סיימנו את העניינים הקצת לא פיקנטיים, יש לנו פה עוד משנה וגמרא, ואז אנחנו מתחילים את הפרק החדש. אנחנו חוזרים לעניין של טבילת בעל קרי. דיברנו שהיה תקנה של בעל קרי שצריך לטבול לפני שהוא עוסק בתורה, כן? מה הדין אם הבעל קרי הזה יש עליו כבר תאומה אחרת? האם גם אז הוא צריך לטבול או שמה לא? בואו נראה מה כתוב במשנה. אומרת המשנה, אם אתם זוכרים, אנחנו הבאנו למעלה באחד השיעורים את המשנה הזאת, כן? זה מוכר לכם? כן. טוב, זב שראה קרי. בואו נסביר מה זה זב קודם כל. זב זה בן אדם שיש לו מחלה שיוצא מהאיבר מין שלו כמו שכבת זרע. זה לא מחמת חימום או עירור, יש לו מחלה שיוצא לו. אז הדין שלו ש... אם הוא רואה, אני מסביר פה בעל פה, שנדע מה זה זב, שאם הוא רואה ראייה אחת של זב, של זוב, אז זה ראה הוא כמו בעל קרי, טובל וטמא עד הערב. אם הוא רואה שתי ראיות של זוב, אז זה נעשה זב שתאומתו חמורה, ואז הוא מונה שבעה ימים נקיים מזוב, וטובל ביום השמיני במים חיים, ואז הוא טהר בערב. אם הוא ראה שלוש ראיות של זב, הרי זה זב גמור. לאחר שמנה שבעת ימים את הרתו וטבל ויריב שמשו, מה הוא צריך להביא, ציון? קורבנות ביום השמיני. מה? לשלוש פעמים קרי שלה? לא, לא קרי, זה תאומה של זב, יש לו מחלה. זה לא מחלת מין, מה שנקרא. אז יצא לו שלוש פעמים הוא ראה ראיות. איזה מין מחלה זאת? שלוש ראיות, אחד אחרי השני, כן? אחד אחרי השני. איזה מין מחלה זאת? לא שמעתי על דבר כזה. אין לזה כנראה היום, מה שיש, לא יודע, צריך לבדוק מחלות מין, ערך מחלות מין, לראות אם יש את זה. אבל זה מחלה שכביכול כמו הצרת, שהקדוש ברוך הוא נותן סימן לבן אדם כביכול. זה המחלה כזאת היא שמימית. אז עכשיו, רגע, איזה קורבנות הוא צריך להביא? שני תורים או שני בני יונה, אחד לחטאת ואחד לעולה. אומר הרמב״ם, דברים אלו כולם דברי קבלה מפי משה מסיני. כך הרמב״ם בהלכות מחוסרי כפרה, פרק ב' הלכה א', כותב את זה. בסדר? יש על זה הלכות, מי שרוצה גם במסכת מגילת דנים שם לגבי זב, מתי הראיות שלו מצטרפות, מתי הן לא מצטרפות. רש"י לא אומר כלום. תכף אנחנו נראה. אני הסברתי קודם כל מה זה זב. זב שראה קרי, תוך כדי שהוא טמא שבעה, טומאת שבעה, מה שנקרא נחס, ראה קרי, עוד רואה קרי, בתוך ימי טומאתו. אז עכשיו איזה שתי תאומות יש עליו? קרי? כן. בתאומת זב. הוא היה תאומת תאומת זיווה, סופר שבעה עכשיו, ותוך כדי הוא תאומת תאומת קרי. בסדר? ונידה גם כן שהיא תאומה שבעת ימים. נידה זה אישה שיצאה לדם מהמקור, היא תאומה שבעה ימים, אחרי שבעה ימים היא טובלת במקווה והיא טהורה. זה בפשטות, נכון? אז נדע שעכשיו היא סופרת את השבעה ימים, שהיא טמאה שבעה ימים עכשיו, ושפלטה שכבת זרע. צריכה שבועיים, לא שבוע. שנייה. שפלטה שכבת זרע, כן, אבל השבוע שהיא סופרת, השבוע שהיא סופרת היא נקייה כבר, היא לא טמאה. והיא סופרת שבנות ישראל החמירו על עצמה וכו'. אבל מהתורה, האישה שיצאה, יוצא לדם, היא טמאה שבעה ימים, נכון? אחרי שבעה ימים היא טובלת במקווה והיא טהורה.
הסיבה שהיום זה שבועיים, זה בגלל שאנחנו בעצם יש תקנה שהיא צריכה לטבול אחרי שהיא סופרת שבעה נקיים. אבל מהתורה? מהתורה? תוך כדי שהיא מקבלת את זה, היא יכולה כבר לספור את השבעה. לספור את השבעה, ואז בסוף השבעה ללכת למקרה. אז מי, למה החמירו את זה? למה עשו את זה כל כך? יש איזה מסכת נידה, מי שרוצה עיין שם, אפשר לתת איזה מלא שיעורים. זאת השם יום אחד, עיין בזה גם. טוב, והמשמשת שראה, אז נידה, שהיא תמה שבעה, שבעה תאומת שבעה, שפלטה שכבת זרע, מביאה שקודם, שהייתה נידה, כן, היא לא עשתה ביאה בנידתה, אז כרגע יש לה תאומת נידה ותאומת קרי, נכון? ביחד. והמשמשת שראתה נידה, היא עכשיו משמשת מיטתה, ואז היא רואה דם נידה אחרי שהיא שימשה, אז כרגע בגלל שהיא שימשה הדין שלה כמו בעל קרי, נכון? אז כרגע יש לה גם תאומת נידה, היא גם תאומת קרי. אז עכשיו מה קורה אם, אם הזב בא לעסוק בתורה, או שהאישה, שהיא לא עוסקת בתורה, אבל היא באה להתפלל עכשיו תפילת 18 נגיד, אז מה הדין? אז לפי תנא קמא צריכים טבילה. למרות שהם עדיין בתאומה שלהם החמורה, הם צריכים טבילה, והטבילה שלהם מועילה לתאר אותם לפחות מתאומת קרי. למרות שהם עדיין נשארים מה? זיבה, נידה. אבל ברבי יהודה, פותר, רבי יהודה אומר שלא יטבלו. למה? הגמרא תסביר מה הטעם של רבי יהודה, למה הוא פותר. בואו נראה את הרש"י, יש לנו רש"י ארוך. אומר הרש"י, זב שראה קרי, אף על פי שטמא תאומת שבעה משום זיבה, ואין טבילה זו מטהרתו, אפילו אחי, אפילו כך, צריך טבילה לדברי תורה, כתקנת עזרה משום קרי. וכן ידע, אם בא להתפלל י"ח, כוונת תפילת 18, שפלטה שכבת זרע, הרי כבעל קרי, כדי להשכחן בסיני, בהר סיני, יש פסוק שאומר שלושת ימים, אל תקשו אלישע. למה? לפי ששכבת זרע מתאמה בפליטתו כל שלושה. כל שלושה ימים אחרי הביאה, אם נפלט לשכבת זרע מהמקום, אז עדיין היא טמאה. ולאחר מכאן, כבר הסריח בגופה ואין ראוי עוד להזריע. להיות עוד ולד, נוצר ממנה. כן? כך אומרת הגמרא בשבת ובנידה. ואחי פירוש הנידה שפלטה את התשמי ששימשה אתמול קודם שראתה. ורבי יהודה פותר, כסל כדעת, החשת, הגמרא הבינה למה הוא פותר, הועיל בתאומת זיבה קודמת. הגמרא חשבה להגיד, למה רבי יהודה פותר? בגלל שהתאומה של זיבה היא קדמה, והרי הוא טמא תאומה חמורה, ואינה עושרתו בדברי תורה, כדאמרינו בפרקין, הזבים במצורים מותרים. ואדם שהוא זב, או אישה שהיא נידה, מותר להם להתפלל, או איך קוראים לזה? ללמוד תורה, נכון? רק לבעל קרי, שזה תאומה קלה, בכל זאת תקנו את הטבילה. אז הגמרא חשבה להגיד שרבי יהודה פותר בגלל שיש לו את התאומה החמורה שהיא קדמה לו. תו לו עתיה תאומת קרי דקילה ואסרלה, אז לא מסתבר לומר שהתאומת קרי שהיא קלה. למה תאומת קרי היא קלה, ציון? לא, בגלל שתאומת קרי זה רק יום אחד. הוא טוב באותו יום, הוא טהור. תאומת קרי זה רק, הוא הולך למקווה וזהו. כן. אוי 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 אוי. בעל קרי טובל וטמא עד הערב. טוב, אומרת הגמרא, בואו נראה מה הגמרא אומרת. עכשיו הגמרא דנה בסברה של רבי יהודה. למה רבי יהודה פותר? היא באה להו, הסתפקו בני הישיבה. בעל קרי שראה זיבה. היה בן אדם, לא כמו במשנה, לא כמו במשנה שזב שראה קרי, שהוא כבר זב ואז הוא רואה קרי. קודם כל הוא בעל קרי, ואז תוך כדי שהוא בעל קרי, אחרי שהוא נטמא בתאומת קרי, לפני שהוא טבל במקווה, הוא נטמא בתאומת זיבה. לרבי יהודה מהו? האם באופן כזה נגיד שרבי יהודה מודה שהוא חייב טבילה בשביל לעסוק בתורה, או שגם באופן הזה רבי יהודה פותר אותו מן הטבילה? מה אתה אומר? בוא נראה מה צדדי הספק, נכון? אתה רוצה לשמוע מה צדדי הספק? Yeah. אומרת הגמרא, האם נאמר, כי פטר רבי יהודה, מתי רבי יהודה פטר מטבילה, מי שיש עליו תאומת זיבה וקרי, מתי זה, באיזה אופן? אתם במשנה שלנו בזב שראה קרי. מדברים קודם כל שהוא זב, בתאומה החמורה. הוא זב.
ותוך כדי הוא רואה קרי בשבעה ימים האלו. דמיקרה, בהתחלה שהוא נטמע בתאומה הראשונה שלו, שזה תאומת זיווה, לאו בר טבילה הוא. הוא לא התחייב בטבילה כמו שרשי הביא. אפילו שתאומת זיווה יותר חמורה מתאומת קרי, עזרא לא תיקן טבילה רק לבעלי קרי, ולא לשאר טמאים כמו שרשי הביא. לכן אנחנו אומרים, כמו שרשי הביא, שהתאומה של הקרי הקלה לא באה בעוצרתו, מעסק התורה. אבל בעל קרי שראה זיווה דמיקרה בר טבילה הוא. בעל קרי, ברגע שהוא נטמע תאומת קרי, הוא התחייב בטבילה באותו רגע, נכון? מה בא אחרי זה? הזיווה. אז באופן כזה נגיד שמחייב רבי יהודה, רבי יהודה יחייב אותו, אפילו שעכשיו הוא גם כן טמא בתאומת זר, אבל קודם כל הוא נטמע בתאומה שהוא חייב טבילה בשבילה, קרי, ואז הגיעה הזיווה. או דילמה, לא שנה, אולי נגיד שאין הבדל בין בעל קרי שראה זיווה, מזר שראה קרי, ובכל אופן רבי יהודה פותר אותו. למה? כי אם ככה, מה נגיד, מה הטעם של רבי יהודה? לא כמו שאנחנו הבנו שרשי אומר שתאומה חמורה ותאומה קלה. לא זה הסיבה, אלא מה הסיבה? הסיבה היא, רשי הביא את זה למעלה בדף כף א' עמוד ב'. כף א'? כף א' עמוד ב'. אני גם לא יודע מה זה זיו, זו, אני לא הבנתי מה זה. אני תכף אסביר שוב. אני פה. הפלף עמוד ב', תראה ברש"י, דיבור המתחיל ברבי. ורבי, למה, בואו נראה, ורבי. רבי יהודה פותר. סבר, דאין טבילה זו מתארתו מכל וכל. או, אז זה הסיבה, מה זאת אומרת? רבי יהודה, הסיבה שהוא פותר, זה בגלל שאם הטבילה לא מתארת אותו לגמרי, אז הטבילה לא מתארת אותו בכלל. זה הסברה של רבי יהודה. ממילא, מכיוון שפה... הוא עדיין צריך לחכות. נכון. זב שראה קרי, סליחה, לא זב שראה, בעל קרי שראה זיווה, אז נגיד שמשהו יטבול, הוא עדיין נשאר זב אבל. כן. אז רבי יהודה אומר, אם הטבילה לא עוזרת ב-100%, אז זה לא... חבל. טוב, הגמרא פושטת את הספק מהמשנה שלנו, מהמשנה שלנו ממש, תשמע. מה כתוב בהמשך של המשנה שלנו? המשמשת וראתה נידה, סליחה, טבילה ורבי יהודה פותר. מה זה משמשת? והא משמשת וראתה נידה, מה זה משמשת? אמרנו, זה כמו בעל קרי, נכון? אז זה כמו בעל קרי שראה זיווה דמיה, כבעל קרי שראה זיווה דמיה. זה אותו סיטואציה, שלמה? הרי חלה עליה תאומת נידה שהיא חמורה, אחרי שחלה עליה תאומת קרי הקלה, היא משמשת, מה כתוב? משמשת וראתה דם נידה. וכפתה רבי יהודה, בכל אופן כתוב על זה שרבי יהודה פותר על כל הסיטואציות. אז מוכח מכאן שמה שמה מינה שרבי יהודה פותר מטבילה גם בעל קרי שראה זיווה. והסיבה היא כמו שאמרנו, שכל שאין הטבילה מתארת אותם מכל תאומתם, אינה טבילה מתארת כלל. טוב, אוי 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 אוי, אז מביאה באמת, הגמרא מביאה, ככה כתוב, יש ברייתא מפורשת שככה כתוב, תנא רבי חייא בעדיא, רבי חייא שנה ברייתא בפירוש, בעל קרי שראה זיווה צריך טבילה, ורבי יהודה פותר, הנה מפורש, שרבי יהודה פותר אפילו בעל קרי שראה זיווה. אני חייב להיות מה זה זב וזב. אני מסביר, אני אסביר שוב עכשיו מה זה זב, כי יש את זה עוד בש"ס, לכן אני אסביר שוב. זב, בן אדם שיש לו מחלה שיוצא לו מהאיבר שלו, כמו שכבה זרע. זה נראה קצת שונה. כן, שכבה זרע. עכשיו, מה הדין שלו? מה הדין? אם הוא רואה ראייה אחת של זר, אז זה כמו בעל קרי, תאומה קלה. טובל? הוא לא מרגיש? לא, זה מחמת אונס, הוא לא, יש לו חולי, זה מחלה. הוא לא יכול לשלוט בזה. זה לא עירור, הוא לא ראה משהו. אם הוא עושה את העיניים, לא מבין, כאילו... יש לו מחלה, יוצא לו. ככה, באמצע היום, יוצא לו פתאום. יוצא לו, אז אם זה יצא, לא אם הוא ראה. לא. ראה הכוונה שיצא לו והוא ראה. יצא, זה הכוונה. כן, לא דווקא ראה. כשאומרים שאישה ראתה, זה לא הכוונה שהיא דווקא ראה. אז אם... זבה זה אותו דבר? זבה... כן, כן, זב זה אותו עניין. לא, אני בחורה, כאילו, יש... אמרת... לא, אישה שראתה דם, מה הכוונה ראתה? שמצא, שיש לה דם. בדקה, סתם דבדיקה. זיבה לבחורה, מה זה? אה? מה זה זיב? זב לבן? זבה זה אותו עניין, גם כן. מה היא... יוצא לה איזשהו משהו שם, עניין. מה? אני לא יודע בדיוק, צריך לחקור, צייה. אני אבדוק את זה, אני אלמד מסכת זווים, יש מסכת משניות זווים.
אבל בכל אופן, הזהב העניין שלו שאם הוא רואה ראייה אחת, הרי הוא כמו בעל קרי שתובל ותמד הערב, הוא רואה שתי ראיות של זהב, צריך שזה יהיה בימים רצופים. אז הוא נעשה זהב שתומתו חמורה ומונה שבעה ימים נקיים מזור, תובל ביום השמיני במים חיים. כמו נידה. אבל אם הוא רואה שלוש ראיות של זהב, אז פה זה כבר יותר חמור אפילו, זה נקרא זהב גמור. באופן כזה, הוא צריך להביא גם קורבנות ביום השמיני. שני תורים או שני בני יונה. בסדר? טוב, אומר רש"י, לאו בר טבילה הוא לדברי תורה, ואף על פי שטומאתו חמורה ותו לא תקרא, ולא תקרי, הוא מצריך ל... עוד הצינון. טוב. זה אלרגיות. יכול להיות, כן, אני כבר שלושה ימים ככה. אבל כנראה שזה המזג אוויר שמשתנה. יש שופרד? לא, זה לא יעזור. אמן. טוב, מוכנים? פרק חדש, ברוך השם, פרק רביעי של מסכת ברכות. אנחנו בפרק הזה נעשה קצת הקדמה על פי המאירי. מה אנחנו מדברים בפרק הזה? אומר המאירי, מדברים פה שלושה עניינים עיקריים. זמני התפילות, נוסח התפילות, מתי אפשר לקצר את התפילה, מה צריך להגיד, ואיך עומדים בתפילה, או איך אתה צריך להתפלל שאתה בדרך, כל הדברים האלה, דברים חשובים. קודם כל, אני רוצה לתת הקדמה עכשיו, בעל פה, בסדר? מה זה תפילה? האם זה חיוב מצווה מהתורה או מצווה מדרבנן? מה אתם אומרים? רבנן. רבנן? ככה בטוח, לא? נראה. אז בעיקר דין תפילה, יש מחלוקת ראשונים, האם תפילה היא מן התורה או מדברי חכמים. הרמב״ם, בספר המצוות, מצוות עשה, A, וכן במשנה תורה, הלכות תפילה, פרק א', הלכה א', כתב שתפילה היא מצוות עשה מן התורה. זה ידוע. איפה? גם בספר המצוות וגם בהלכות תפילה במשנה תורה. אני חושב שהלימוד שלו זה לא מלוא עובדו בכל לבבכם, אלא ועבדתם שם את השם אלוקיכם. הוא לומד מאחד המילים שכתוב עבודה. עבודה, עבודה זה התפילה. בסדר? אבל הרמב״ם, בעזרת השם, מישהו יתרום פה רמב״ם, נוכל ככה לשלוף את הספרים. הרמב"ן... בוא נגמור את מה שתרמנו קודם, ואז... כן, בעזרת השם, כן. הרמב"ן בספר המצוות, כן, באותו מקום, בעשייה A, כתב שתפילה זה מדברי חכמים. אפילו לדברי הרמב"ם, שתפילה היא מצוות עשה מן התורה, שומעים? הרמב"ם כותב שמצוות עשה מן התורה. הרמב"ן, עם נון בסוף, חולק. אוקיי, חשבתי שהוא. הרמב"ן כותב שזה מדרבנן, אפילו לדברי הרמב"ם. בואו אני אלמד אותך כלל, בסדר? אלמד אתכם כלל, שאומרים הרמב״ם, ככה במילה אחת, מה שנקרא, אז זה הכוונה עם מם בסוף, שאומרים רמב״ן, שאומרים את המילה ככה, מדגישים את הסוף, זה הכוונה עם נון בסוף, בסדר? אפילו לדברי הרמב״ם שתפילה היא מצוות עשה מן התורה, אין לה זמן קבוע מן התורה. זאת אומרת, אפילו לפי הרמב״ם שתפילה זה מצוות עשה מן התורה, אין לה הזמנים של התפילה, שלוש תפילות, זה אין לזה זמנים קבועים על התורה, אלא חייב אדם להתפלל בכל יום, אני מקריא את הרמב״ם, כן? לומר שבחו של הקדוש ברוך הוא, לאחר מכן לבקש את צרכיו ולסיים בשבח בהודעה על כל הטובה שהשפיע לו. אומר הרמב״ם, יש המתפללים פעם אחת ויש המתפללים פעמים רבות, כל אחד כפי יכולתו. וכך היה הדבר עד עזרא, עד עזרא הסופר, ככה זה היה. בן אדם מתפלל פעם אחת ביום, 10 פעמים ביום, אין מוסך, מה שאתה רוצה אתה אומר. לאחר שגלו ישראל ונתערבו בין האומות, כן? היה את חורבן בית שני, השתבשה תפילתם, מאחר שנתבלבלה שפתם ולא יכלו לסדר תפילתם בלשון הקודש כדי הצורך בלא לערב שפות אחרות. לא ידעו איך להתפלל, שכחו איך להתפלל. לכן תקנו עזרא ובית דינו 18 ברכות שיהיו ערוכים בפי כולם. שלוש ראשונות שבח לקדוש ברוך הוא, שלוש אחרונות הודעה, ובאמצעיות שאילת העניינים הנצרכים לכל אחד ואחד ולציבור כולו. מה אתה מדבר? אני עומד שעה בבוקר ושעה בערב. מה? חצי שעה, חצי שעה. זה שעתיים של תפילה. לא, מה השאלה שלך? לא הבנתי.
18 זה מה שתקנו, כל השאר זה הוספות, בסדר? מה זה הוספות? הוספות שתקנו אחרי זה. בואו נגיד ככה, אם זה הקרשמה, קרשמה והברכות של קרשמה, זה גם כן, זה מצוות קרשמה, זה גם כן תקנת חכמים, בסדר? כל הפסוקי דזמרה, כל הקורבנות, כל זה דברים שנוספו אחרי זה. נוספות? שלבים יותר מאוחרים, נוספו שלבים יותר מאוחרים. שהם מדרבנן כאילו? בוודאי, אני אומר לך שזה נוסף אפילו אחרי עזרא ובדינו, זה נוסף, חלק נוסף בזמן הגמרא, חלק בזמן הראשונים, חלק בתקופות יותר מאוחרות, על פי האריז"ל, יש כל מיני הוספות, בסדר? נגיד, אנחנו נדבר גם על פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה, מאיפה המקור של פסוקי דזמרה? כתוב בגמרא, יהי חלקי מגומרי הלל בכל יום. אחד אומר, אחד המוראים, הלוואי שאני אזכה לגמור הלל כל יום. מה זה הלל? אז רש"י שם אומר, פסוקי הללויה. אז בעיקרון, הללויה, הללויה אל בשמיים והללויה אל בקודשו, יש לזה מקור כביכול בגמרא. כל השאר של כל הפסוקי דזמרה זה הוספות שנוספו בתקופות יותר מאוחרות. כל מיני סידורים מיוחדים שנוספו ואז יצרו את הנוסח הזה. אבל זה לא חיוב גמור, צריך לדעת את זה. בן אדם עכשיו אין לו כוח, בן אדם עכשיו ממהר, בן אדם עכשיו לא במוחין, יכול להתחיל את התפילה מיוצר אור. טוב? יוצר אור. כן, מיוצר אור. יוצר אור זה החיוב גם. יצר אור כשמה ב-18, בסדר? ככה גם הרב אלדד אומר. טוב, נמשיך. ותקנו את מניין התפילות כמניין הקורבנות. שחרית ומנחה כנגד שני תמידים שקרבים בכל יום. הרי בזמן שבית המקדש קיים היו שני תמידים, כן? כבש אחד תעשה בבוקר, כבש השני תעשה בין ארבעים. אז שחרית ומנחה זה כנגד שני הכבשים. ותפילת ערבית תקנו כנגד דברי תמיד שבין הארבעים, שמתעכלים כל הלילה על גבי המזבח. הרי היו שתי קורבנות, אבל הקורבן השני, הוא היה כל הלילה על גבי המזבח, לכן תקנו את ערבית. תכף אנחנו נראה בהמשך, האם ערבית זה חיוב או שרשות, כבר דנו בזה, נכון? אנחנו נראה בנעמיק בזה, לא נראה, כנראה שלא היום. ותפילת מוסף ביום שיש בו קורבן מוסף. עכשיו, אנחנו דיברנו פה על 18 ברכות, וכמה בתכלס יש? 19. אומר הרמב״ם, בימי רבן גמליאל, משרבו המינים. הרבה יצאו בשאלה. אז הוסיפו ברכה נוספת ל-18 ברכות, ויש בה שאלה מלפני הקדוש ברוך הוא לעבד המינים. כל זה ברמב"ם בהלכות תפילה פרק א' הלכה א' ופרק ב' הלכה א'. זאת אומרת שמשה רבנו לא היה אומר את זה. ודאי שלא. כל זה, כל העניין שלה, כל הנוסח, כל התפילה, כל מה שאנחנו אומרים, הכל זה תקנה של התחיל מעזרא הסופר. מה? לא, 18 ממשה אתה אומר. לא, איפה אמרתי משה? אמרת זה מהתורה. לא, אני לא אמרתי ככה. אני אמרתי שלפי הרמב״ם, ורק לפי הרמב״ם, לפי הרמב״ם יש חיוב להתפלל בכל יום. זאת אומרת, כל יום אתה צריך להגיד תודה רבה השם, בבקשה תשלח לי פרנסה, תשלח לי רפואה, יצאת ידי חומה. זאת אומרת שלפי הרמב״ם, בבוקר אתה קורא עכשיו אלוהי נשמה, נכון? ואז אתה אומר יהי רצון בפניך, זהו, יצאת ידי חובה. יצאת ידי חובה מהתורה, ידי חובה של תפילה. כל הנוסחאות של התפילה וכל השלוש פעמים ביום זה תקנה של עזרא ואחר כך כל הנביאים זה על ידי אנשי כנסת הגדולה, כן? ועל ידי הנביאים האחרונים, חגי, מלאכי וכולם, אז הם ביחד תקנו את כל ה... 18. אנחנו נראה את זה בהמשך, כן. בוא נתחיל רק את המשנה היום. אומרת המשנה, אוי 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 אוי, תפילת השחר, מה זה תפילת השחר? מה זה תפילת השחר? לא, תפילת השחר זה שחרית. תפילת השחר, מה הזמן שלה? עד חצות. עד חצות היום, אפשר להתפלל שחרית. רבי יהודה אומר, עד 4 שעות. זאת אומרת, סוף זמן תפילה. להלכה, משתדלים עד 4 שעות, אבל אפשר להתפלל עד חצות. תפילת המנחה, עד הערב. מה זה עד הערב? פה אנחנו ניכנס עוד מעט גם כן לסוגיה, מה זה עד הערב? מה זה משמע לך עד הערב? שכתוב עד הערב, מה משמע לך? מה זה תפילת המנחה עד הערב? עד מתי אפשר להתפלל מנחה? עד ששקע השמש. שקיעת החמה זה לא הערב. הערב מתחיל בצאת הכוכבים. שקיעת החמה זה ספק יום, ספק לילה, זה בין השמשות. כשאתה אומר ערב, ערב זה הכוונה לצאת הכוכבים. זה כבר לילה. אה? זה כבר לילה, צאת הכוכבים. שמעריב, מתחיל להעריב, מתחיל להיות. תכף אנחנו נראה, תכף נראה. רבי יהודה אומר,
תראו מה רבי יהודה אומר, הבאנו את זה כבר בדף הראשון של מסכת, דנו שם עם התוספות, אתם זוכרים? רבי יהודה אומר, עד פלג המנחה, הוא אומר, תפילת המנחה אפשר להתפלל, מה זה פלג המנחה? פלג זה חצי, מחצית מזמן מנחה קטנה, שעה ורבע לפני סוף היום, ככה לפי רבי יהודה. סוף היום? שעה וחצי לפני סוף היום. סוף היום שלנו, כן. כן, כן. זאת אומרת, כן. כן, אין הלכה כך, כן. זה לא הלכה? לא, ברור שלא, אנחנו יכולים להתפלל מנחה עד הערב. לפי רבי יהודה, עד פלג המנחה, שעה ורבע לפני סוף היום. לא, ממש לא. שעה ורבע לפני סוף היום, אני אומר לך. נו, ומה? ולפי ההלכה, אפשר לפעמים מנחה עד הערב. עד איזה שעה? תכף אנחנו נראה אם זה השקיעה או צאת הכוכבים. מחלוקת הראשונים. תפילת הערב, ערבית, אין לה קבע. זאת אומרת, אפשר להתפלל אותה כל הלילה. בשל מוספים, תפילת מוסף, כל היום. יש פה סוגריים, רבי יהודה אומר, עד 7 שעות מתחילת היום, שזה נגיד בערך 1 בצהריים, אבל לא גורסים התוספות בהמשך, לא גורסים את הסוגריים, בגלל שהגמרא מביאה את זה בשם ברייתא. זאת אומרת, זה לא מופיע במשנה. בואו נראה את הרש"י. תפילת השחר עד הערב עד חשיכה. מה משמע מרש"י? חושך. מרש"י משמע שזה עד צאת הכוכבים, עד שנהיה חושך. עד פלג המנחה בגמרא מפרש לה, אין לה קבע כל הלילה זמנה, ובגמרא מפרש, מה הלשון אין לה קבע? מה זה הלשון הזה? תפילת הערב, אין לה קבע. למה הוא לא אומר זמנה כל הלילה? מה הקטע של הקבע? כן? בואו נראה קודם כל את התוספות. תפילת השחר עד חצות, אומרים התוספות. תפילת המנחה עד הערב. ואם תאמר, המאי לא קטן לגבי תפילת המנחה כל היום. כמו גבי תפילות המוספים. למה לגבי תפילת מנחה אתה לא אומר לי שזה כל היום, כמו שכתבת לי לגבי תפילת המוספים, נכון? תפילת המוספים כתב לי כל היום. תפילת מלכה זה גם כן כל היום. אז תרשום, כל היום. לא, זה לא קיים. תפילת המלכה. אתה לא יכול לעשות מלכה בבוקר. גם מוסף אתה לא יכול. אז בוא נראה מה אתה עושה בזמן, נכון? שאלה, יפה, בוא נראה. ויש לומר, זה זמן מוספים הוא כל היום, אפילו משחרית. שערי קורבנות יכול להקריא מיד אחר התמיד. אם כן, גם תפילת מוספים יכול להתפלל מיד מן הבוקר. מה שאין כבר מלכה, שמה? הגעות הבאה, דהנה, אלא משש שעות, ומחצה, יפה, מה שענית, תפילת מנחה אפשר להתפלל רק משש שעות וחצי. כן? שש שעות נגמר זמן של שחרית, ואז מתחיל, אחרי חצי שעה מתחיל זמן מנחה. ואחי נאמה, מה כתוב פה? ואחי נאמה אמרינן, בפרק כמה דעבודה זרה, כתוב שם במסכת עבודה זרה דף ד', לא ליץ להינש סוטה דמוספין, בטלה את שעי כמייתה בראש שעתה ביחיד. מה זאת אומרת? כתוב שם שבראש השנה בן אדם לא יתפלל תפילת מוסף של ראש השנה בשלוש שעות הראשונות של היום ביחיד. למה? כי זה זמן קצת, זה קצת, זאת אומרת, כי הציבור עדיין מתפלל שחרית. בסדר? אלמה, משמע מזה שרק בראש השנה אסור. אלמה בשאר ימות השנה יכול להתפלל אפילו בשלוש שעות הראשונות, שזה אומר 8, 7, 8, 9 בבוקר. יכול להתפלל מוסף. ואפילו אחר, ככה כתוב, ככה נראה לגרוס, אפילו אחר מקדים תפילת המנחה לתפילת המוספים, משום שהיא תדירה בכל יום, אף על פי שתפילת מוספים קודמת, אומר תוספות, הרי מוסף מתפללים לפני המנחה, נכון? ולמה כתוב במשנה קודם כל תפילת המנחה ואחרי זה כתוב מוספים? בגלל שתפילת מוספים היא פעם ב. תפילת מנחה היא כל יום, אז לכן בגלל שהיא יותר תדירה היא כל יום, אז הוא יקדים אותה. מובן? בואו נראה עכשיו, אני רוצה להיכנס פה לעניין הזה, אנחנו נלמד רק את העניין של מה הדין של... למה תפילת מנחה נקרא תפילת מנחה? חשבתם על זה פעם? למה תפילת מנחה נקראת תפילת מנחה? כי זה זמן שאתה... לא יודע. טוב, אז יש לנו תוספות במסכת פסחים דף קובזיין. קובזיין עמוד א', דיבור המתחיל סמוך. אומרים פה התוספות, תימה, עמי קרא למנחה. למה קוראים לתפילת מנחה מנחה? דאם משום דמנחה הייתה קרבה בין הארבעים, הייתה מנחה שקרבה בין הארבעים, כן? מנחה של סולת. הלא גם בשחר קרבה מנחת חביתין ומנחת תמין. אז למה לא קוראים לתפילת שחרית תפילת מנחה? ויש לומר, אומרים התוספות, בשחר יש שם אחר תפילת שחרית. בשחר כבר תפוס לנו כבר שם, תפילת שחרית. אז תפילת מנחה, אנחנו קוראים את זה על שם המנחה, למרות שגם הבוקר יש את המנחה.
ועוד דאמרינן בפרק כמה דברכות, דף וב, הווה זהיר בתפילת מנחה שאף אליהו לא נהנה, אלא בתפילת מנחה, זוכרים? ושמה בשעת הקרבת מנחה נהנה, מתי שהקריבו את המנחה, אז הוא נהנה. ולקח קרי לתפילת מנחה שאז היה שעת רצון. אז בעצם אומרים שאליהו נהנה בתפילת מנחה, יכול להיות שבאותו רגע הוא הקריב ממש מנחה, אבל הוא הקריב שם קורבנות, אז הוא הקריב גם את המנחה. ולכן קוראים לזה תפילת מנחה בגלל שהזמן שלה זה עת רצון, כי אליהו נהנה באותו זמן שהוא הקריב את המנחה. לכן קוראים לתפילת מנחה תפילת מנחה. בסדר? אבל משהו מעניין, התוספות יום טוב הביא את דברי הרמב"ן בפירושו על התורה. יש פירוש של הרמב"ם על התורה. הוא כותב, למה קוראים לזה תפילת מנחה? ששעה הזאת נקראת מנחה שהוא מלשון מנוחת השמש והשקה תורה. מאותו זמן השמש מתחילה לרדת. משש שעות וחצי השמש מתחילה לנטות. בחצות היא חזקה מאוד, ואז היא מתחילה לרדת. אז מלשון מנחה מלשון מנוחה, השמש מתחילה לנוח. יפה, אה? כמו שתרגם אונקלוס על הפסוק מתהלך בגן לרוח היום, כתוב בפרשת בראשית, כתוב שם, בהנה רוח אלוהים, השם מתהלך בגן לרוח היום. מה מתרגם האונקילוס? זה מהלך בגנתה למנח יומה. לרוח היום אומר למנח יומה, הכוונה שהיום מתחיל לנוח. חזק מאוד. חזק מאוד. אז זה הסיבה שקוראים תפילת מנחה. בסדר? עכשיו, עוד נקודה אחת רק. נקודה אחת שנתחיל איתה. האם תפילת מנחה הזמנה עד שקיעת החמה או עד צאת הכוכבים? אז אתה אמרת שנראה לך... לא, עד צאת הכוכבים אני יודע, אבל... אז בוא נראה, אצלנו כתוב... אצלנו כתוב תפילת המנחה עד הערב, נכון במשנה? מה זה עד הערב? הראשונים נחלקו מה הכוונה עד הערב. יש שפרשו, כן? יש ראשונים שטוענים, קבוצה של ראשונים, שהכוונה עד צאת הכוכבים. ופסקו שאפשר להתפעל מנחה לאחר שקיעת החמה עד צאת הכוכבים. ככה גם השולחן ערוך פסק וגם הרב עובדיה, אגב. אבל במעריק, פשוט המעריק, סימן קע"ג, גם כן סובר כמו השיטה הזאת, כן? ויש ראשונים אחרים שפרשו, תלמידי רבנו יונה בעוד, עד הערב הכוונה עד שקיעת החמה. אי אפשר להתפעל מנחה אחרי שקיעת החמה. בסדר? אלו ואלו מביאים ראיות לכאן ולכאן, לא ניכנס לזה. מה רש"י סובר? רש"י, תסתכל ברש"י מה כתוב שם, מה אמרנו? תפילת המנחה עד הערב, מה רש"י כותב? עד חשיכה. אז יש ראשונים שרצו להגיד שרש"י סובר, אומר השג הסריה, בעוד ערוך השולחן, שוט מוצל מאש, שרש"י מתכוון עד חשיכה, עד צאת הכוכבים. אבל התפארת ישראל פירש שקבלת רש"י עד שקיעת החמה... למרות שזה לכאורה קשה, עד חשיכה משמע עד צאת הכוכבים. הרמב״ם כתב, זמן תפילת מנחה, עד, יש לו להתפלל אותה עד שתשקע החמה. משמע מכאן, כמו תלמידי רבנו יונה, שזמן מנחה הוא עד השקיעה. אבל ספר ערך השולחן כתב שכוונת הרמב״ם היא על סוף השקיעה. זאת אומרת, גם הרמב״ם סובר שאפשר עד צאת הכוכבים, סוף השקיעה, עד צאת הכוכבים. שוט מן השמיים. שמעתם על שוט מן השמיים? השו"ת מן השמיים נשאל על דבר זה, והשיב על פי הפסוק, יש פסוק במלאכים א', גם לי, גם לך לא יהיה, גזורו. מה הכוונה? שם מדובר על האישה שבאה, שתי נשים שבאו לשלמה המלך, שאמרו לו, זה שלי, זה שלי, אז גם לי, גם לך לא יהיה, גזורו, לגזור את הילד. והיינו שלא כדברי הסובר שהזמן הוא עד השקיעה, ולא כדברי הסובר שהזמן הוא עשה את הכוכבים, אלא גזורו, שהזמן הוא עד חצי מבין השמשות, שו"ת מן השמיים, קיבל את זה מן השמיים. והטור בשולחן ערוך כתבו שזמן תפילת מנחה לרבנן הוא עד הלילה, והרמ"א כתב שעד הלילה אנו עד צאת הכוכבים. אז רוב הפוסקים מתירים להתפלל מנחה עד צאת הכוכבים. אז באמת שואלים, לפי השיטה שאפשר עד צאת הכוכבים, שואל המהר"ם שיק בשו"ת אור החיים סימן צדיק א', הרי אם משקיעת החמה עד צאת הכוכבים זה ספק יום, ספק לילה, אז איך אתה יכול להתפלל מנחה? אז הרב עובדיה מתרץ, שזה ספק, ספק דרבנן, הרי תפילה זה דרבנן, תפילת מנחה לבדי, ספק דרבנן לכולה, יכול להיות שזה יום, נכון? אבל המהר"ם שיק תירץ, לכתחילה שקבעו חכמים שזמן מנחה הוא, לכתחילה קבעו חכמים שזמן תפילת מנחה הוא בין השמשות, אפילו בין השמשות, זה לא משביל לספק יום, ספק לילה. ולכן כתוב במשנה, זמן מנחה הוא עד הערב, והיינו עד צאת
הכוכבים. אז באמת להלכה צריך לדעת שלמרות שהמשנה ברורה, המשנה ברורה, והליטאים מקפידים על זה, לא להתפלל מנחה אחרי השקיעה, אבל בפשטות רוב הפוסקים ורוב הראשונים וגם הטור שולחן ערוך וגם הרמה והשולחן ערוך כתבו שאפשר להתפלל מנחה עד צאת הכוכבים. כן, וזה בסדר לעשות מה שאנחנו עושים כל הזמן, אנחנו עושים את זה קרוב השקיעה. אני אומר לך שאפשר אפילו אחרי השקיעה להתפלל. כן. זה אין בעיה. באופן קבוע, אני קראתי באיזשהו מקום שזה לא טוב. נכון, אנחנו למדנו את זה, שהוא קילל את מי שמחכה עד הרגע האחרון. אבל זה מדברים על בן אדם שמחכה בכוונה עד הרגע האחרון להתפלל, אבל שאין לך מניין, אז אתה לא עשית את זה בכוונה, אתה מחכה למניין. וזה אין בעיה. אז רואים שאין בזה בעיה. הפוך, יש הרבה שמבינים לפי האריזל, ויש חסידים שמקפידים על זה שדווקא יש עניין להתפלל עם השקיעה. יש בזה עניין לבטל את הדינים, יש דינים אז. טוב, אנחנו נעצור פה בעזרת השם, ובעזרת השם השיעור הבא גם כן יהיה מעגן, נמשיך בעניינים, תפילת השלומין וכו'.